עשה השם נגילה ונשמחה בעולם. התכנסנו כאן הערב בטקס פתיחת סניף צוות מעלה אדומים ולחניכת קרוון לזכרו של רב סרן חגי דידי ז"ל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. התכנסנו כאן הערב לחנוך את ביתנו, בית גמלאי צה"ל סניף מעלה אדומים. חלום שמתגשם, עגלה ניידת שתסתובב בין התחנות כאן במעלה אדומים ותיתן צידה לדרך לחיילים. עגלה זו תשרת חיילי צה"ל ותופעל על ידי מתנדבים, מתנדבות, ערוכים ומוכנים כבר לפעילות. סניף מעלה אדומים מפעיל בכניסה לעיר מזנון דרכים נייד המשמש את חיילי צה"ל בצאתם לבסיס ובחזרתם. המזנון הוקם לזכרו של גיבור ישראל רב סרן חגי ביבי, זיכרונו לברכה, שנפל ביום כ"ח בכסלו תשס"ד, 22 בדצמבר 2003, בקרב באזור כיסופים, והוא בסך הכל בן 24. אני חושבת שהרעיון הזה ממש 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 מדהים. זה באמת מחמם את הלב להגיע ביום ראשון בבוקר ולקבל כזו קבלת פנים, ושככה דואגים לך, ושרואים שבאמת עם ישראל אוהב את החיילים, זה באמת מחמם את הלב. תודה רבה לכם, תודה. החבר'ה שהם יוצאים מצה"ל הם חבר'ה שפשוט יודעים לעבוד, יודעים את העבודה, יודעים עשייה, ויש להם שליחות מובנית באישיות שלהם. שרק נעשה דברים כאלה טובים. ככל סניפי צוות, גם סניף כפר סבא הוקיר את חבריו שהגיעו לגבורות והעניק להם תעודות. המילה גבורות מלמדת אותנו שבגיל זה יש תכונות משופרות יותר, משוכללות יותר, עדיפות יותר ומפותחות יותר. אנחנו, כל היושבים באולם הזה, רשאים בהחלט להיות גאים על כך שאנחנו חברים במחוז רב פעילויות ומעללים. בשנה האחרונה יצרנו תקדים עולמי, עולמי ראשון. כפר סבא היא העיר היחידה בארץ בה הוקדשה כיכר יפה וממוקמת היטב להיות כיכר צוות. המפגש השנתי שלנו, אנשי צוות באזור השרון, הוא עבורי תמיד אירוע מרגש שבו נפגשים, מעלים זיכרונות מהעבר וגם מסתכלים קדימה. שלום אדוני, אתה האחרון בתור? אז אתה אחריי. אוי, חבר'ה, איך אני עברתי השבוע ניתוח, מה אני אגיד לכם? מה גברת? הפרוסטטה? לא, אותו דבר, אבל מצד שני.